הלכות לשון הרע, אנחנו עכשיו במצוות ואהבת לרעך כמוך. אומר לנו החפץ חיים במצוות עשה שנייה, שכשאדם מדבר לשון הרע, הוא מפסיד את מצוות ומבטל מצוות ואהבת לרעך כמוך. מה הכוונה? הרמב"ם מסביר שבאהבת ואהבת לרעך כמוך, הכוונה שצריך לאהוב כל אחד מישראל כמו שהוא חלק מאיתנו, שהוא כמונו. ספר החינוך אומר גם כן לשון דומה לזה, שצריך לאהוב כל ישראל ממש בכל הנפש. מה הכוונה כמוך? אז ההסבר הוא פשוט. כשאדם מדבר, כשמדברים על אדם, אז הדבר האחרון שרוצים, אנחנו רוצים שידברו ויגלו את כל הדברים השליליים שעשינו, את מה שנכשלנו, מה שגנבנו, מה שעשינו כשהיינו ככה, וזה מבייש. והדבר, אנחנו רוצים שזה ייסתר. כך גם צריך לחשוב, כשמדברים על מישהו, ומתחילים לדבר דברים לא יפים, צריך לחשוב, אם זה היה אנחנו, היינו רוצים שהאינפורמציה הזאת תצא לגלוי, כך ננצל מהעבירה החמורה זו של לשון הרע. הצלחה רבה.